ננסה להתחיל את ההוכחה של תרגיל 4 במבחן מההתחלה. מה שהיה נתון לנו פה זה הקבלה שאני אסמן אותה עכשיו בין הישר זה DC ובין הישר זה AB. מה שהיה נתון לנו עוד, אני אסמן את זה בצבע, זה ששלוש קשתות פה שוות, הקשת הזאת, וגם נעשה את זה שוב, נעשה לבחור צבע, הקשת הזאת שווה לקשת הזאת, שווה לקשת הזאת. בסעיף הראשון ביקשו מאיתנו להוכיח שמשולש EMD הוא משולש שווה שוקיים. הדבר הראשון שאנחנו נעשה הוא שאנחנו נזכיר לעצמנו שזוויות היקפיות שנשענות על קשתות שוות שוות זו לזו, ולכן הזווית ההיקפית הזו BEA והזווית ההיקפית הזו DEB שוות אחת לשנייה, אפשר לסמן אותה באלפא. הדבר השני שאפשר לשים לב אליו הוא ששכחתי להגיד שאחד הנתונים הוא ש-EA הוא קוטר. אז אם EA הוא קוטר, אז הזווית EBA היא זווית היקפית שנשענת על קוטר, ולכן היא זווית ישרה. ברגע שזאת זווית ישרה ונתון לי ש-BA מקביל ל-DC, זה אומר שגם הזווית הזאת שתכף ניתן לה שם היא זווית ישרה, כי אלה זוויות מתאימות. מבחינת שם יהיה מאוד נוח לקרוא לה זווית K1. אני משנה רק את הצבע של זה, אני פשוט אמספר אותה, זווית K1. זה זווית K1. אוקיי, עכשיו בעצם מה שאנחנו רואים שבמשולש EMD חוצה הזווית הוא גם גובה, ואנחנו יודעים שכשיש לנו מצב כזה שחוצה הזווית הוא גם גובה, זה אומר שזה משולש משוקיים, ובעצם הוכחנו את א'. בואו נתקדם לב'. בב' מבקשים להוכיח ש-CMBA הוא מאוים. אנחנו ננסה להוכיח קודם שהוא מקבילית, ואחרי שנוכיח שהוא מקבילית נראה שהוא מאוים. איך נראה שהוא מקבילית? ניקח צבע חדש ונמלא פה קצת זוויות. במשולש EKD אני יודעת שיש לי זווית אלפא ויש לי זווית ישרה, ולכן מה שנשאר לי ל-D זה זווית של 90 פחות אלפא, ומכיוון שהראינו כבר באלף שהוא שווה שוקיים, אז גם זווית הבסיס השנייה היא 90 פחות אלפא, וגם הזווית הזאת שהיא זווית קודקודית שווה ל-90 פחות אלפא. עכשיו נזכר בחוקים של זוויות היקפיות ונשים לב שהזווית EDG נמצאת על הקשת EDC נמצאת על הקשת EC, אבל גם הזווית EAC נמצאת על הקשת EC, ולכן גם הזווית הזאת שווה ל-90 מינוס אלפא, כי היא נשענת בדיוק על אותה קשת כמו הזווית D. עכשיו נוצר מצב שאנחנו רואים פה משולש MCA שהוא משולש שווה שוקיים, יש לו שתי זוויות שוות. אנחנו יכולים להגיד שבתוך המשולש הזה מול זוויות שוות יש צלעות שוות. בואו נסמן את הצלעות האלה שהן שוות. צבע חדש, יש לי את הצלע הזאת ששווה לצלע הזאת. עכשיו יש לנו חוקים מאוד בסיסיים, אולי הראשונים שלמדנו במעגלים, שאומרים שכשקשתות שוות גם המיתרים שלהם שווים, לכן המיתר הזה שווה למיתר הזה ושווה גם למיתר הזה, רק שזה לא כל כך מעניין אותי כרגע. מה יתקבל פה? יתקבל פה מצב שיש לי פה שתי צלעות CM ו-AB שהן גם שוות אחת לשנייה בגלל כלל המעבר, והן גם מקבילות אחת לשנייה בגלל הנתון. כששתי צלעות נגדיות מקבילות ושוות, זה אומר שיש מקבילית, CMBA היא מקבילית, ו
וברגע שבמקבילית יש שתי צלעות סמוכות כמו CA ו-AB או כמו MC ו-CA ששוות אחת לשנייה, זה הופך אותה למאוין. אני מקווה מאוד שזה עזר.